טוב, יאללה, וידאו רץ, חברים. מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר, וכיוצא בזה. מה? כן, לאט לאט. מקווה שנשרוד עד סוף הסמסטר, נכון. בואו נזכיר, ברשותכם, כמובן כן, את עיקרי הדברים שבהם דנו בהרצאה הקודמת, ונראה מה אנחנו רוצים לעשות בהרצאה הנוכחית. בסדר? אז דיברנו על אינטגרלים לא אמיתיים. אמרנו שיש לנו שני סוגים של כאלה. פעם ראשון שני סוגים, סוג ראשון שהקטע הוא אינסופי, אנחנו מסתכלים על זה כעל גבול של האינטגרל הסופי המתאים. וכנ"ל, אם זה גבול מינוס אינסוף, אנחנו עושים גבול ששואף למינוס אינסוף. אם כבר אז כבר בואו נרשום את זה. ואמרנו שהאינטגרל של 1 חלקי x בחזקת p מ-1 עד אינסוף, כמובן שזה יכול גם 2 עד פי או משהו כזה, אבל לא מ-0, שתהיה כמו שזה כשהוא. יום ראשון באריכות רבה, רק בעיה אחת, לא יותר מאחת, מתכנס אם ורק אם ה-p גדול מ-1, יעני, 1 חלקי x בריבוע מתכנס, 1 חלקי שורש x פחות מתכנס, והסוג השני זה כשאנחנו מתקרבים לנקודה שבעייתית, סוג שני, קצה הקטע. הוא נקודה בעייתית, כלומר כזו שבגללה הפונקציה לא חסומה, 1 חלקי x שיש לו את מ-0, כל השטויות האלה. כל זה היה הרצאה שעברנו. כן, כל זה תזכורת. אם הקצה הבעייתי זה b, אנחנו חושבים על האינטגרל על הגבול של האינטגרלים, כאשר איזשהו C שואף ל-B מתוך הקטע, ואם הקצה הבעייתי הוא A, אז אנחנו עושים אינטגרל של C עד B, כש-C שואף ל-A שוב מתוך הקטע, שזה שואף לפלוס. באינטגרלים האלו, ההתנהגות של ה-1 חלקי X בחזקת P היא כמעט הפוכה, ה-1 חלקי x בחזקת p מתכנס אם ורק אם p קטן מ-1. אחד מסכן, 1 חלקי x בדיוק, לא מתכנס לא פה ולא פה, שיוצא קרח מכאן ומכאן, אבל כל האחרים, מי שמתכנס פה מתבדר פה, ולהפך. רגע, אחד בסוף לא... נכון, נכון. עד כדי טעות, קראתי לשאול אפס עד אחד. בקצה השני, אבל שוב, האפס הוא זה שמעניין פה, זה יכול להיות גם 0 עד 2, או מינוס 1 עד 0, בגלל שיש לנו את הבעיה הזאת, שבגינה הפונקציה לא חסומה. כמו שאמרנו ביום ראשון, הדמיון בין אינטגרלים לא אמיתיים לטורים הוא קיים ונוכח, וכמו שאמרנו ביום ראשון, בדרך כלל, כשמדובר בטורים, קשה לחשב את סכום הטור, אנחנו כן אבל יודעים יותר טוב מלחשב את סכום הטור, להגיד למה הוא מתכנס, להגיד האם בכלל הוא מתכנס, או מבחני השוואה, התכנסות, שונים ומשונים, שאחד מהם זה מבחן ההשוואה, וגם פה באינטגרלים, מה שאנחנו נעשה היום, ואולי זה יתגלגל, גם ליום ראשון, אנחנו נציג את מבחני ההשוואה של אינטגרלים, גם אינטגרלים הרבה פעמים, כמו שהתחלנו עוד בהרצאה אחת, קשה לחשב, זה קשה להגיד למה הם שווים בדיוק, קשה למצוא פונקציה קדומה, קשה, בטח שמאוד קשה לחשב סכומי רימן ולשחק איתם, אבל הרבה פעמים, גם בלי לעשות את זה, ניתן לומר האם אינטגרל מתכנס או לא, חולם, לא ימשורו, וכמו שאמרתי לכם ביום ראשון, בניגוד לטורים, שם לא יודע כמה בדיוק סופרים, מיד אחת, שתי ידיים, כמה מבחנים יש, אבל נגיד, צריך יותר מיד אחת כדי לספור אותה, נכון, יש לנו השוואה, השוואה גבולי, יש את זה עם השורש, זה עם המנה, יש את העיבוי, יש דריכלה, יש לייבניץ, יש איזה, לא יודעים, מגיעים לעשרה, יש מניין של דוד משמניין, אבל כן יותר מיד אחת צריך,
פה אמרתי יש לנו 2.5. למה 2.5? כי יש שני מבחנים שרלוונטיים לשני הסוגים, ועוד מבחן שיהיה רלוונטי רק לסוג הראשון, שאותו אני לא יודע שוב, מספיק היום, בואו נגלגל אבל ונראה לאן נגיע. ויותר מזה, לא רק שזה כמו תורים מתכנס או לא, ולא רק שמבחני התכנסות, כן או לא, אלא שגם השמות שלהם, ששתי מבחני התכנסות הראשונים, כמו המבחנים של תורים, מבחן ההשוואה ומבחן ההשוואה הגבולי. אני רוצה שנצליח לדבר על שניהם היום, אבל נשקיע את עיקר הזמן בהשוואה, נוכיח אותו, וזה השוואה הגבולי, ככל שזמן יתיר. אז נדבר עליו, אז מה שנעשה היום, מבחני התכנסות של אינטגרלים. מה שנעשה זה יש questions, מה שנעשה היום, מה שעשינו, מה שאנחנו הולכים לעשות. מישהו מהבית, שוב, אני מקווה שאנחנו נשמע אתכם, כי המיקרופון פה חצי כוח. מה אתה אומר? אם התכנסות בשביל לדעת אם אפשר לחשב שטח, נכון? אז שוב, אנחנו יודעים שהאפשר זה מילה מאוד בעייתית, כי יש את האפשר המתמטי, יעני, יש שטח, אנחנו מתכנסים וזה, ויש את האפשר הטכני. לא, אבל זה... שוב, הרבה יותר רחוק מאיתנו. אפשר לחשוב על זה אינטואיטיבית, למרות שמפורשות כאילו לא, האינטגרלים האלה לא מוגדרים כשטח, אלא רק כגבול של שטחים, נכון? כן, נכון, אבל כאילו תכלס זה, לא? זה אתה רוצה לדעת את התכנסות? אני אומר, תכלס זה מילה מאוד בעייתית במדבר מתמטיקה, נכון? בין המספרים והאותיות למחות בפועל הגיאומטרי או הפיזיקלי או לא משנה, יכול להיות פער לפעמים די גדול. אנחנו רוצים לדעת האם אינטגרל מתכנס, כי זה יהיה במבחן. אני לא צוחק שאני אומר את הדברים האלה. אולי אני אומר את זה בציני, כמו שאתם יודעים, אבל אני באמת רציני. שוב, אנשי הזום, מקווה ששאלתם שאלה, שלא שאלתם שאלה, כי לא שמענו כלום מה שאמרת. אני רוצה אז להציג מבחני התכנסות, אבל לפני שאני רוצה לעשות איזשהו דיסקליימר, כדי לחסוך לי ולכם עבודה, מכיוון שהמבחנים, כמו שאמרתי, רלוונטיים גם לזה וגם לזה, חוץ מאחד שאותו נציג בפורשות בהמשך, אני לא רוצה לנסח אותם פעמיים. כלומר, גם לאינטגרלים מסוג ראשון, וגם אינטגרלים מסוג שני, וקל וחומר שבאינטגרלים כאלה, אני לא רוצה לחלק לשני מקרים ולהגיד, לנסח למבחן כשהאינטגרל הוא מ-A עד סוף, ולנסח את המבחן שהאינטגרל הוא מינוס עד סוף עד A, חבל לנסח משהו 4 פעמים, בין 4 סוגים של אינטגרלים, 3 ועוד 1 שלא רשמנו, שקצת תחתון הוא בעייתי, במקום לנסח את זה פעם אחת באופן טיפה יותר מחובס, אז אני אומר, אני אנסה לנסח את המבחנים באופן כזה כללי, לא לומר מפורשות מה הקצוות של הקטע, מבחינתי שגם יכולים להיות עד סוף או מינוס עד סוף, מה שאנחנו רואים באינטגרל מסוג ראשון, והמבחנים עובדים בכל מקרה לשני הסוגים. יש לנו שני מבחנים, אני רוצה את זה קודם כל ככותרת, או לא כותרת, פתיחה. יש לנו שני מבחנים שתקפים לשני הסוגים, שני סוגי האינטגרלים, והשוואה, והשוואה הגבולית. ויש לנו מבחן שתקף רק לסוג ראשון, זה מבחן דיריכלי. בנוסף, נציג, שוב לא יודע אם היום, היום ראשון, יום רביעי, התחלנו. מתי רצינו לחופש פסח? שבוע הבא. שבוע הבא? 12 עוד שנתיים. נציג את מבחן דיריכלי, שמתאים לסוג ראשון ויום. טוב, בואו נתחיל עם מבחן ההשוואה. כל הפונקציות של כל הפונקציות, סליחה, שמדבר עליהם עכשיו, הן אינטגרביליות איפה שצריך, אני לא טורח לומר את זה כל פעם מחדש, אבל אם מדי פעם יומר, אז תפתרו לי. איך הלך מבחן ההשוואה של תורים? מי זוכר מהקורס הקודם? צריך דייק יותר בתנאים. אם הקטן מביניהם מתבדר, אם הגדול מביניהם מתבדר? זה הקונטר פוזיטיב של מה שהוא אמר, אתם פספסים תנאי מרכזי במבחן הזה. יש לנו את הגבול שאנחנו מדברים, אנחנו מדברים אותו מלמעלה עם אינטגרל מתכנס, אז שוב, על האינטגרל שאנחנו רוצים להתכנס. אז שוב, אתם פספסים את התנאי שאמרו פה יפה, צריך שהם יהיו חיוביים. אם התורים לא חיוביים, או לפחות אי שליליים, זה לא עובד. בסדר? וזה גם התנאי שלנו פה. אז תהיה נאפס, תמיד טוב. F ו-G. פונקציות אינטגרביליות.
ואיזשהו קטע. אתם רוצים שסמן כאילו A פסיק B אם אתם רוצים, אבל חייתי שקטע יהיה אינסופי כאילו. וקטע I, יכול להיות שקצוות גם אינסופיים. שוב, אני לא רוצה לרשום את המשפט ארבע פעמים בכל סוג אינטגרל. אני רוצה פעם אחת באיזשהו אופן כללי. אולי אם תוציא אינסופי. כך שלכל X בקטע מתקיים השוויון הבא, F מתחת ל-G, אבל שתיהן מעל ל-0, היא שליליות. יאללה, מבחן קורה אחרי שחילקנו. מה הכוונה חילקנו? חילקנו במצב שיש לנו רק בעיה אחת. כן, מראש מתחילים מלכתחילה, תמיד יש רק בעיה אחת. ואז כל אחת בנפרד. אני חושב עליה כאינטגרל לא אמיתי. ושוב, אני לא אומר את זה, לא אומר את זה בכלל, אבל כל הזמן אני מתכוון לפונקציה אינטגרביליות. אז, או אזי, אם בא לכם. מה הכוונה שלם? שוב, אני מראש אנחנו לא יכולים לדבר על אינטגרל שאין לו יותר מבעיה אחת. כשאני אומר אינטגרל לא אמיתי, הכוונה היא אינטגרל שיש לו בעיה אחת. יום ראשון דיברנו באריכות, מה אנחנו עושים כשזה לא ככה? כשהוא אפילו לא אינטגרל לא אמיתי, אנחנו מפרקים וכן הלאה. אבל כל המשפטים, כל הדברים שאני אומר, כל הכותל אינטגרל לא אמיתי, זה תמיד הבעיות מסוג ראשון או סוג שני, כמו שתיארנו פה. האינטגרל של G גדול מהאינטגרל של F, שוב, מדובר פה על אינטגרל מסוים. אם בא לכם להוסיף את האות I כאינטגרל על הקטע I, זה גם בסדר ברמת הסימון. אני שוב אומר, אני לא רוצה לסמן קצוות בשני הראש וטוסיק זנב של האינטגרל, כדי לא לרשום עכשיו ארבעה מקרים נפרדים. זה נכון לכל אחד מהמקרים, גם סוג ראשון, גם סוג שני, גם אינסוף, גם אינסוף, גם קצה ימני בעייתי, גם קצה שמאלי בעייתי. כל מה שבא לכם זה עובד. מה זה אומר האי שוויון הזה? כלומר, אם האינטגרל של G מתכנס, ואינטואיטיבי, מדובר על האינטגרל של הפונקציה הגדולה, אז האינטגרל של F מתכנס, אפשר לשאול גם בצבע אחרת לאינטואיציה, אם הגדול מתכנס, אז הקטן מתכנס, זה צבע ניקח, אדום יש לי, חדש את הצבעים, שהם הכי גדולים כולם, אם הגדול מתכנס, אז הקטן מתכנס, ולמרות שזה אותו משפט, מבחינה לוגית, אנחנו יודעים שאם P גורר Q, אז not Q גורר not P, אנחנו לא רושמים בכל משפט ומשפט את כל מה שכולו. מבחינה לוגית פה שווה לומר את זה, כדי לא מתבדר, כי מרגיש שזה מתפספס, שקול, אם הקטן מתבדר, אז הגדול מתבדר. בוודאי. לא. בוא נראה. לפני ההוכחה אני רוצה להדגים כמובן. דוגמה. סינוס או קוסינוס, מה אתם אוהבים יותר? סינוס. אני לא מסתכל על האינטגרל הבא. איזה מספר אתם אוהבים? 9. אינטגרל מ-9 עד אינסוף של 1 חלקי x בריבוע ועוד סינוס בריבוע x. אנחנו מכירים את הלך המחשבה הזה מטורים, x בריבוע, n בריבוע, יעני זה יתכנס, אבל לא בדיוק n בריבוע, אז צריך לעשות איזשהו מבחן. ואני לא יודע לחשב את האינטגרל הזה, כאילו אני אישית, אם אתם כן יודעים, לא יודע מה הפונקציה הקדומה של הדבר הזה, כדי לחשב ונשים את 9, נעשה את סוף בזה. אנחנו רוצים כמובן להשתמש במבחן ההשוואה. אז הפונקציה הזאת דומה ל-1 חלקי x בריבוע, אנחנו יודעים שבתחום בין 9 לבין אינסוף, כיוון שהסינוס בריבוע, כן? אז ה-1 חלקי x בריבוע קצת יותר גדול ממנו. כי המכנה שלו קצת יותר קטן. וכמובן שהכל פה בריבוע זה עניין חיובי, וזה גדול שווה מ-0, ולכן אפשר להשתמש במבחן ההשוואה.
לפי מבחן ההשוואה, נרשום את המסקנה, עוד מלוח. אינטגרל של 1 חלקי צבר ריבוע, גדול, גדול שווה אם בא לכם, מהאינטגרל שלנו, כלומר, אם האינטגרל זה מתכנס, אז האינטגרל שלנו מתכנס. אין לי פה מקום ל-dx, אומרת פה dx, בסדר? מה עושים dx למעלה? אני לא אוהב dx למעלה, אבל אין לי מקום. אז גם החמוד הזה מתכנס. האינטגרל הזה אכן מתכנס, כי זה b גדול מאחת בתחום הנכון. ולכן גם שלנו מתכנס. ‫לכן מתכנס, ‫לכן גם זה עם הסינוס למטה מתכנס. ‫כן. ‫-אם השימוש שלנו לכל הדבר הזה ‫זה היה חשובה שטחים. ‫אנחנו עדיין לא יודעים ‫מה למצוא את השטח, ‫אז מה אכפת לי שמתכנס, ‫אני לא יודע לאן. שוב, כמו ש... קודם כל זה לא נכון. התחלת מתורים, מדבר על תורים הנדסיים, תורים טלסקופיים, שידעתם לחשב את הסכום. לא יודע, לא הייתי בשיעור. נשמע לי מוזר. נשמע לי מוזר. אני אומר אבל ככה. קודם כל גם תורים. אנחנו בקורס הזה נלמד לחשב סכומים יותר טוב מהקורס הקודם, עם ידע שנרכוש פה. ודבר שני, עצם העובדה שיש שטח זה גם חשוב. רגע, אם לא יודעים בדיוק מהו, ושוב, משך השאלה הקודמת, אנחנו מקשרים פה בין האינטגרל הלא אמיתי לשטח, למרות שהקשר הוא עובר כמה סתימני שאלה בדרך. אני חושב שאני מאשר את זה מבחינת אינטואיציה, לראות כמה זה נכון מתמטית. עצם העובדה שיש שטח מתחת לנגרל הפונקציה, זה אומר שמשהו אפשר לדבר איתו. אפשר לנסות עכשיו להתחיל לקרב אותו, ברגע שיודעים שהוא קיים. נכון, אבל יש הבדל בין לעשות משהו לבין לקרב. אני לא יודע אם אתם עושים, וחבל אם אתם לא עושים, איזשהו קורס, מה שנקרא אנליזה נומרית. זה משפט נשאר, זה שם של מחלה, אבל זה בפועל הקורס שאומר איך בתכלס עושים דברים במציאות. כן, במציאות הדברים לא כאלה מדויקים. זה עולם אידיאלי כאילו, כן, מספרים באותיות שפה. איך בפועל מחשבים שטח, אפרופו המלבנים האלה, איך עושים את זה באופן יעיל באמת, ולוקחים קירוב מספיק טוב. אנחנו נדבר גם בקורס הזה על קירובים, שנגיע לטורי טיילור, כל מיני דברים כאלה, אבל עצם העובדה שיש, קיים איזשהו אובייקט, פיזיקלי, גיאומטרי, whatever, היא מאוד מאוד משמעותית. גם אם אני לא יודע למצוא אותו במדויק, אני יכול לחשב אותו בקירוב, כמה הקירוב הוא טוב, כמה כוח עבודה, כמה מאבד צריך להיות חזק של הקירוב הזה, זה כבר שאלה אחרת, שאולי גם טיפה נדבר עליה, כשנגיע לקירובים בקורס הזה. אבל זה שיש אינטגרל, שיש שטח, ידע שצריך להיות, צריך להיות לנו בהחלט רב, בדיוק רב, גם אני לא יודע לעשות אותו. מה זה? בקורס שלנו הספציפי, איך זה משפיע עלינו? אז קודם כל, אנחנו יכולים לשאול שאלות כאלה, תבדוק האם אינטגרל מתכנס כן או לא, כמו שבקורס הקודם, האם הטור מתכנס כן או לא. כן, אני אומר, בוא תקרב לי את האינטגרל הזה. כשנלמד איך עושים קירובים, נוכל בדיעבד לנסות לקרב דברים כאלה. לא לדעת למה הוא שווה בדיוק. אבל לדעת כמה הוא שווה, בדיוק ככל שנחפוץ, של 3 ספרות, 10 ספרות, אחרי הנקודה, כמה שצריך. אלעד, התחום של האינטגרל, איך הוא בא לידי ביטוי? כאילו בא לידי ביטוי בקטע של התחום הזה, ואיך זה מתקיים האי שוויון? שני דברים, גם האי שוויון, וגם זה שהאינטגרל הגדול יותר מתכנס, אם התחום היה 0 עד 1, הוא היה מתבדר. 0 עד 1? אם התחום היה 0 עד 1, האינטגרל הגדול יותר של 1 עד x בריבוע היה מתבדר. לפי המשפטים שראינו ביום ראשון, והזכרנו היום. זה חשוב מהתחום פעמיים. גם בשביל האי שוויון בין שתי הפונקציות, וכמובן בינן לבין אפס. היה מתבדר בין אפס לאחד. נכון. למה? זה מה שהזכרנו היום והוכחנו ביום ראשון. אז שוב,
פונקציות לא אלמנטריות זה משהו הרבה יותר מורכב מפונקציות שאנחנו לא יודעים מה האינטגרל שלהם, וכמו שנהגו לשאול כמה פעמים לאורך הקורס, אני אשאל חזרה, מה זה האינטגרל שלהם? יש לנו שני מושגים אחרים לגמרי, שיש משפט שנקרא ניוטון לבלי שמקשר ביניהם, ואבא שלו, המשפט היסודי. יש את הפונקציה קדומה, האם נגזור ונקבל את הפונקציה שבפנים, ויש את השטח מתחת לגרף הפונקציה. כשאתה אומר האינטגרל, למה ממה אתה מתכוון? אז בהחלט שיש להם שטח. לחשב אותו, זה סיפור אחר. אנחנו נוכיח את המשפט, ואני לא רוצה להציג את מקרים את החבר שלו, אין מה לעשות. הם באים תמיד ביחד. מה היה קורה אם הייתי רוצה לחשב את ה... לא לחשב, לבדוק התכנסות של האינטגרל הזה. עכשיו, ברור שהוא כמו האינטגרלים הקודמים, כן? אין שום סיבה שלא. כל הכבוד לסינוס X, הוא מאוד חסום ומאוד לא מפריע ל-X בריבוע. אגב לכם באינפי, זה טור, 1 חלקי N בריבוע ועוד סינוס N, הייתם משווים עם N בריבוע צ'יקי צ'יקי. אבל איזה תנאי? מה זה? בדיוק, זאת הבעיה. סינוס יכול להיות שלילי. המחנה יכול להיות קטן יותר ולדפוק אותה. אז כל מה שמתכנס בהחלט, אבל עוד לפני זה, יש לו מבחן יותר טוב מזה, שאולים ורקים, לא סתם עם אז, שמטפל בבעיות כאלה. שאומר, תכלס, מה חשוב לך, זה היה בריבוע? אני אסדר לך. גם אם זה לא קטן או גדול בדיוק מ-X בריבוע, איך קוראו למבחן הזה בקורס הקודם? קראו לו מבחן ההשוואה הגבולי. כשעושים גבול, חלקים בכל ב-X בריבוע, עשינו סיקס מתפייד. וזה המבחן הבא שנציג, אבל כרגע אנחנו מדברים מבחן ההשוואה. כמו בקורס הקודם, שמדובר בטורים, גם בקורס הזה המבחן ההשוואה הוא נחמד, אבל הוא פחות חזק, אין מה לעשות. מההשוואה הגבולי. בסדר, תריד בשבילו כבר את ההשוואה הגבולי. תראה, למה אתה לא יכול להגיד פשוט שזה קטן מאחד הקייקס בריבוע ועוד אחד שזה רק קטן מפשוט כאילו מתכנס? פה בהחלט ספציפית אני יכול. אני מסכים, אני לא אומר שהדרך היחידה היא לעשות השוואה גבולי עם אחד חלקי X בריבוע, אבל אם אני רוצה ללכת לדרך הפשוטה ביותר, אני מאמין שזו השוואה גבולית, אחרי שאני רוכש את הידע הזה. אני רואה X בריבוע, הולך ל-X בריבוע. אני אפשר לצטור פה כל מיני טריקים נוספים. לא, אם כבר זה קטן מאחד חלקי X בריבוע פחות אחד, כשהמחנה גדול להיות קטן יותר. וזה גם בגלל שזה היה חשב, אז זה לא טריקים, אבל זה בהחלט אפשרי. צריך השוואה גבולית, טוב. אז מה אני רוצה לומר על מבחן ההשוואה? בוא נעשה עוד דוגמה, כאילו נראה שגם עובד בקטע 0 על 1 או משהו כזה. דוגמה נוספת. איזה שדר אתם אוהבים? שני שליש. כן, ככה אני רוצה? לא, הוא שלילי, כאילו, אפשר להוציא מינוס החוץ, זה לא כזה מעניין, אבל אם ואז כבר, בוא נעשה את זה. בוא נעשה את הרגיל. אם כבר רשמתי את זה, שיהיה. לאן x קטן יותר מ-x, נכון? כן, הלוגריתם למט פולינום. אז אם נחליף, זה יהיה גדול יותר. אינטגרל של 1 x מתבדר, לכן גם האינטגרל של 1 x ln x מתבדר. פה זה משנה אינטגרל שאפשר לנסות להתפתות לחשב אותו. כן? לא יודע, הוא נראה כזה תמים למראה. אני לא יודע אם הוא בר חישוב בזמן סביר. בתחום 2, בתחום 0 עד נסות. בתחום שלנו פה 2. כן, בתחום שלנו זה עובד, אבל זה גם עובד בתחום יותר גדול. פשוט עד לאחד לנו שלילי, אז זה לא כזה, מה שקרה, אין רבותה בזה שהוא קטן ב-X, אבל גם כשעוברים אותו, זה יותר קטן.
טוב, אז אפשר לגשת לאורכה של המבחן מכמה כיוונים, לא יודע בדיוק גם איך, אם אתם זוכרים, ואם אתם זוכרים, איך בדיוק זה קרה בקורס הקודם כשדובר על טורים, אבל אפשר לעשות פה משהו בכל זאת. האם כבר אז כבר, אני רוצה להציג אותו, ככה להציג איזושהי עוד נקודה או שניים לגבי אינטגרלים, שאפשר תוך כדי ההוכחה, אז כדי להוכיח, פן ההשוואה, נעזר בטענות הבאות. טענה ראשונה, אם F גדולה שווה מ-0 באיזשהו קטע, נגיד שמתחיל ב-A, בסדר? עד ל-B, אבל שוב, יכול להיות שקצה אחד הוא אינסופי וזה, לא ליפול לסימון שזה דווקא קטע סגור. אם F בקטע הזה, אז מי שקראנו לתשומת את השטח, פונקציה כתובה, לא משפט היסודי. היא מונוטונית עולה. אז מאוד הגיוני, כי אם הפונקציה היא מעל הציר, ככל שמתקדמים מוסיפים פשוט עוד שטח, והפונקציה שסופרת כמה שטח יש, גדלה עוד ועוד, אבל בואו נסביר את זה, לא כזה מורכב. צריך להראות שאם x2 גדול שווה מ-x1 אז גם ה-f'ים תמונות שלהם מתנהגות אותו דבר, זה ההגדרה של מונוטונית עולה. בואו נרשום את זה. מה זה f של x2? זה האינטגרל מ-a עד x2 של הפונקציה f קטן. וכמו לא מעט פעמים שעשינו את זה לאורך הקורס, נעשה את זה כנראה גם עוד כמה פעמים עד שמסיימים אינטגרלים, אני יכול לחשוב את זה לאינטגרל הזה כעל סכום של 2, על האינטגרל מ-a עד x1 ועוד על האינטגרל מ-x1 עד x2. כשהאינטגרל מ-a עד אנשהו, זה ה-f גדול של האנשהו הזה, אז זה f גדול של x1 ועוד האינטגרל מ-x1 עד x2. אני רוצה לטעון שהאינטגרל הזה מ-x1 עד x2 איננו שלילי, ולכן f(x2) זה f(x1) ועוד משהו שאיננו שלילי, ולכן זה גדול שווה מ-f(x1. שוב, אני לא רשמתי פה כי הנחתי שלא רואים, אבל רואים פה, אולי אני ארשום פה. לא, תעשה כמו שעשינו בדוגמה הראשונה. אה, זה רק כאילו עשרה את הבדל, עדיין. כן, 3 נקודות. עכשיו אני אכנס 3 נקודות. נראה כמה נקודות יקרה שם. האינטגרל הזה למה הוא לא שלילי? כי איפה היא לא שלילית? כעת f גדולה שווה מ-0 וזה לא במשחק, זה בא במקף x1 קטן שווה מ-x2 ולכן האינטגרל הזה גדול שווה מ-0 על התכונות של אינטגרלים. מה זה? כאילו עשינו תרגיל דומה אצל דורון וזה היה הוכחה של איזה לוח. זה גדול שווה, לא גדול ממש, זה אמרנו בהרצאה, או 4 או 5, לא זוכר בדיוק איזו, נראה לי 4, גדול ממש, זה עם הפונקציה רציפה, ויש נקודה שבה גדולה ממש, זה תרגיל שצריך את זה אפסילון פה ושם. אז זה לא מה שאמרנו, זה מה שאמרנו בהרצאה, זה ממש מיידי, ולכן fx2 זה משהו ועוד fx1, זה גדול שווה מ-fx1. אנשים עוד לא נתולה, זה... כל שכדאי לזכור, זה שוב, מי שזוכר את המשפט המקביל על טורים ואת הוכחה שלו, זה עובר דרך העובדה שהסדרה סכומים חלקיים היא מונוטונית עולה כשמדובר בטור חיובי, הדברים שהיא חסומה ולכן היא מתכנסת. זה פחות או יותר מה שאני רוצה לומר פה בשתיים, משפט דומה על פונקציות.
פונקציה מונוטונית עולה היא חסומה, אז היא מתכנסת, ואם לא, אז היא שואפת לאינסוף, אבל אפשר לרשום את זה באופן הבא. אם, לאו דווקא F גדול, כן, שיהיה F קטן. מונוטונית עולה, תהי, למה אם? תהי זה תמיד טוב. מונוטונית עולה בקטע AB. רגע, זה F קטן. אני בכוונה רואה שם F קטן, זה לא שם זה מדבר רק על F גדול, זה נכון לכל פונקציה. זו טענה שאפשר לנסח בקורס הקודם, אם לא נוסחה בקורס הקודם, אולי כן, בלי קשר לאינטגרלים. אם יש לי פונקציה מונוטונית עולה, ושוב, אני רושם ב-A ו-B, אבל יכול להיות שהקטע הוא מינוס אחד לנסוף מבחינתי. זה לא בדרך כלל קטע סגור, קצוות כאלה. אם F חסומה, אז הגבול מימין, כששואפים כאילו ל-B, סליחה, משמאל שואפים ל-B, הוא קיים, זה בעיקרון גם החסם העליון של הפונקציה בקטע. אם F חסומה, אז הגבול הזה... קיים, ואם F לא חסומה, אז בגלל שהיא מונוטונית עולה, ככל שמתקרבים אל קצה הקטע, היא שואפת לאינסוף. וכמובן שאם זה יורדת, אז שואפת למינוס אינסוף. או חסומה מלמטה, אז יש לזה גבול. נכון, זה מאוד דומה למשפט של סדרות הסדרות, פשוט זה על פונקציה. אפשר להוכיח את זה באופן די דומה. למה לא לעשות פשוט? כי בי זה הקטע, אז אתה בא משמאל. לא, כי פה המשפט שניסחתי הוא לגבי פונקציה מונוטונית עולה, הוא לא ילך למינוס אינסוף עם מונוטונית עולה. אבל אם זה יורדת, אז דווקא כן. כלומר, שעשה משפט במקביל, מונוטונית יורדת. אם היא חסומה מלמטה, אז מתכנסת, אם לא, מינוס אינסוף. אז A ו-B אמרנו יכולים להיות גם אינסוף כאילו? כן, בוא נגיד שA לא יכול להיות אינסוף כי הוא קצה שמאלי, אבל B מבחינתי יכול להיות. לא, לא, בכללי, A זה הקצה השמאלי של הקטע, הקצה השמאלי לא יהיה אינסוף. לא, נכון, בסדר. הימני יכול להיות, השמאלי יכול להיות אינסוף. לא, אני אומר, זה סימון של קטע סגור רק כי יהיה לנו סימון טוב יותר בזה. במחתי אמרנו בהתחלה, אמרתי בהתחלה מפורשות, וזה דיסקליימר, כל הקטעים מבחינתנו עכשיו על הגריל, אנחנו לא רוצים לנסח את המשפטים ארבעים פה פעם מחדש. למה באמת לא לוקח את זה עם העניין? לא אמרתי שלא, אני פשוט לא רוצה להוכיח את זה. כן, טוב, תראו, טענה שאלף אנחנו מוכרת לנו באמת בעולם הסדרות, באמת, תמיד יכול, באמת, פה אני יכול לפעמים עליה להגיד, שמה, בקורס הקודם. לא יודע בדיוק באיזה קצב עדי התקדמה, כן? אני מאמין שאחרי שלושת עד הקורס, משהו אפשר להוכיח. שוב, אני לא אומר שחייבים להוכיח את מבחן ההשוואה כמו שאני אעשה עכשיו, אפשר לעשות דרכים אחרות, אבל זה פשוט טוב להזכיר גם את זה. עשוי טענה קצרה על אינטגרל. למה לא? שרקים? ואם כבר אז ברשנו גם את זה מאחורה של הראש. אז עכשיו בואו נתפנה להוכחת מבחן ההשוואה. אז יש לנו שוב תמונות כאילו ש-G גדולה שווה מ-F, גדול שווה מ-0 ב... קטע בין A ל-B, אבל שוב, יכול להיות שה-B זה אינסופי או A זה מינוס אינסוף וכך יוצא את זה. בואו את ההוכחה כן נמקד למקרה מסוים, שלא נלך יותר מדי כללי ונלך לאיבוד. בואו נניח שהנקודה B זה הנקודה הבעייתית, זה עבר, אבל זה אותו דבר עובד גם ל-A, אם בא לכם. פשוט פה הלכתי, ציטטתי מפורשות הלוח את המשפט של עולה לימין, אז אני עושה ככה, אבל לא יורדת, שם משהו אחר. אז בלה בלה בלה. אז נניח שהבעיה היא, כאילו הבעיה באינטגרל היא בנקודה B, שאר המקרים די דומים. והרעיון הוא באמת דומה לאוכחה המצלמים סופרים של טורים. אם הטור הגדול מתכנס והטור הקטן מתחתיו, אז מונוטוני עולה, אז הוא גם מתכנס כי הוא חסום. פה הטענות ממשיכות כאילו מעט אחרת. בואו נסמן. ב-F גדול, את פונקציית שטח של F ואם כבר אז כבר ב-G גדול את זו של G עכשיו, אנחנו יודעים ש
DT שם? כן, DT, נכון? חבר אמיתי אמרנו. אנחנו יודעים שהאינטגרל של G ו-A עד B הוא מתכנס, ואני רוצה להראות שגם של F. שוב, יש לי את הסדר גודל הזה בין F ובין G. איפה? פעם אחת סימנתי מהאוטו? לא, שוב, זה פונקציה שטח. לכל X בקטע אני מציב X בגבול העליון, וזה האינטגרל שיודע שהוא מתכנס. כמו שזה נתון כאילו, נתון ש-G מתכנס, בואו נראה שגם F מתכנס. עכשיו, עצמך מה שאנחנו יודעים, אז כעת, או אם כן, אם בא לכם אחרי כל פריסת הנתונים והצגתם, בואו ניגש להוכחה עצמה, שאחרי מה שהזכרנו פה, פלס תכונות האינטגרל שציטטנו, אני לא טועה שוב, זה היה הרצאה 4, כל אי שוויוני, כל הפירוק לכמה תחומים וזה, אבל לא איזה היה 5, אני לא זוכר בדיוק. אז אם כן, מכיוון ש-G גדולה שווה מ-F, אנחנו מקבלים שגם האינטגרלים שלהם לא ב-A-B, אני בכלל לא יודע שהאינטגרל של F על A-B שהוא לא אמיתי קיים, אבל עד X, שזה עוד לא מגיע ל-B, זה אינטגרל מבחינתי רגיל. אז אנחנו כן יודעים להגיד שהאינטגרל מ-A עד X של G, אני חושב את זה בקצרה שתפוסים מקום כל כך, מ-A עד X של G, גדול שווה מהאינטגרל מ-a עד x של f, כלומר gx גדולה שווה מ-fx. שוב, אני לא יכול להציג b, כי אני לא יודע אם בכלל ה-f הגדול ב-b הוא קיים. רוצים להוכיח את זה? למשל, אנחנו מסבירים את זה די בקלות. על סמך מה שאנחנו יודעים, ה-g של x שואפת לזה. כש-X שואף ל-B. כמו כן, ה-G של X, נוסח את זה ככה, לימיט של X שואף ל-B מינוס של G של X, של תכלס האינטגרל מ-A עד B, הוא קיים. כי זה מה שנתון, וכיוון ש-G פונקציה חיובית, שוב, חיובית, שלילית, כן? גדול שווה 0, אז ה-GX הזאת היא פונקציה עולה, כן? פונקציית השטח שלה היא פונקציה עולה, לפי מה שהזכרנו פה בטענה אחת. ומכיוון ש-G גדולה שווה מ-0, G היא פונקציה עולה, G הגדול. כלומר, אם היא פונקציה עולה ויש לה גבול, הגבול זה חסם עליון שלה. אני לא דחוף שזה חסם עליון, אני גם שזה חסם, לא מספיק. זה לפי טענה אחד, זה כאילו המעבר הזה, כגדול שווה אפס, זה ג'י עולה, כן, זה טענה אחד, ומכך אנחנו מקבלים שג'י של איקס שלנו קטנה שווה מהגבול הזה שלנו. אולי עדיף להגיד, נסמן את האינטגרל הזה ב-L, כל מי שאומר אותו זה 4-5 פעמים, אבל יאללה, כבר רשמנו אותו, לא נורא. כמה היא רשמנו אותו? 3. לא יודע אם נשאר אותו עוד. ג'י איקס שלנו קטנה שווה מזה, ולכן גם fx קטנה שווה מזה, כי fx קטנה יותר מ-g. ו-g הגדול בתורה קטנה יותר מהאינטגרל, שהוא הגבול שלה. למה האינטגרל גדול יותר מ-g? כי הוא הגבול שלה וזה פונקציה עולה. אני אעשה את זה בצד הנכון, היא עולה על הגבול.
יותר מזה, אם רוצים הרב שחר לחדד יותר, לעשות דברים מהקורס הקודם, ולהגיד שלא סתם זה חסם מלמעלה, זה חסם עליון. פונקציה עולה, בגבול זה החסם העליון, סדרה עולה, בגבול זה החסם העליון שלה, אבל לא דחוק לבקר שזה גדול שווה. ואם G בתורה, שוב, גדולה שווה מ-F, בסך הכל, האינטגרל הזה, זה איזשהו מספר, כן? כזה מתכנס, לא יודע מי זה. אמרתי, אולי עדיף לקרוא לו L, במקום לשנות אותו כבר מחדש, אבל לא נורא. המספר הזה גדול שווה מ-F, ואז שוב הטענה הזאת. באותו האופן, מכיוון ש-F גדול שווה 0, F עולה, ומכיוון שהיא חסומה, נקבל שהגבול שלה, כאשר היא שואפת ל-B מהמינוס, שזה האינטגרל מ-A עד B של F קטן, אכן קיים. כלומר, האינטגרל הזה אכן מתכנס. F גדול, כן. F ו-G הן חיוביות. אנחנו רואים, אם הן לא חיוביות, אז כאילו זה... זה לא עובד, אלא בוא נעיר אולי עוד משהו על הסיפור של החיוביות, לפני שאני משיך הלאה. אלעד, איך אתה יכול לסמן כאילו, כאילו בפונקציה, אף פעם לא צריך להבין את ה... כאילו אינטגרל מגבול מסוים עד גבול מסוים, כאילו בשביל הבנה, אם אני מסמן במקום A, מסמן מספר אחר, יוצא לי פונקציה אחרת, נכון? נכון. אז כאילו, תכלס, זה לא פונקציה, זה ערכים, זה פחות זה. מה זאת אומרת, זה פונקציה, זה ב-X פחות ב-A. אם אתה רוצה לחשוב על ניוטון לייבניץ. כאילו בגלל שזה נעלם, אם זה לא היה נעלם, זה השני מספרים, זה לא פונקציה. זה היה פונקציה קבועה, כאילו, כן, זה לא רק החוזר לי, אבל לא, אחד מהם זה המשתנה X, כן? זה כל הסיפור של למה נשים T בפנים, כי X זה תפוס, הוא אחד מהקצוות. כן. אז אני אומר, כאילו, האמת שאני מסכים, האמת שאם אנחנו רוצים אפשר עכשיו באמת על הדבר הזה כעל G גדול ב-B, נכון? וזה אני פחות מסכים, זה בדיעבד, אנחנו אפשר רק עכשיו להגיד שזה קיים, אז רק עכשיו להגיד שזה F גדול ב-B. רצינו להראות שהדבר הזה קיים. זה ידענו. כי GX שואפת אליו, לפי ההגדרה של אינטגרל לא אמיתי, והיא פונקציה עולה. כמו שאמרנו פה, אז אם היא עולה, אז... זה הגבול. לא, אני אומר, בגלל שהגבול שווה לזה, והפונקציה עולה, פונקציה עולה... אם X של B ועוד 1. ועוד 1 זה כבר לא בקטע. אני לא יודע מה קורה שם. אז אני אומר, בגלל ש-GX פונקציה עולה, ככה היא נראית, הגבול שלה גדול שווה ממנה. כן, בכל X בקטע, הרי הפונקציה רק עולה כל הזמן, והגבול הוא בקצה הימני. אלעד, המעבר של לים GX כש-X שואף ל-B מינוס שווה לאינטגרל מ-A ל-B. זה ההגדרה של אינטגרל. זה פשוט ההגדרה של האינטגרל. האינטגרל הוא לא אמיתי. מה ההגדרה שלו? האינטגרל האמיתי, שמשיף את ה-X ל-B. או C, או שתקרא לו, כן. לגבול העליון. כאילו, זאת אומרת, אם אתה חסומה, זה אומר שהיא מתכנסת ויש לה גבול, ואז בגלל שזה הגדרה של אינטגרל, אתה יודע שזה אין כך. כן, זה הגדרה של אינטגרל, זה הגבול של ה-F הגדול. הגדרה של G זה הגבול של ה-G הגדול. מ-A עד B, כן? אז רק תצליח להראות שהיא מתכנסת. שהגבול הזה קיים, כן. אלעד, למה זה כתוב שווה? אני לא מצליח להראות. יש פה הרבה קטן שווה. זה ה-GX. זה? כן. שוב, GX היא פונקציה עולה. נכון. זה שמימין האינטגרל מ-A עד B זה הגבול שלה, אז הפונקציה תהיה קטנה שווה מהגבול שלה, כי כל הזמן הוא גדלה אליו. פונקציה עולה. זה כאילו לכל X, סבבה. כן, זה לכל X בקטע, כן. אני אומר, המשפט אומר, שמע, אם הפונקציה חיובית, אז ככה וככה. אבל הבעיה האמיתית, איפה המשפט לא עובד, זה לא בפונקציה שליליות.
זה בפונקציות שמחליפות סימן. כן, שווה להעיר את זה גם לכל המשפט הבא שכבר נציג. נשמע ככה הערה. אם קורה משהו כזה כאילו, שבאמת כל הזמן מתחת לאפס, אז זה גם בסדר, כאילו, אפשר לעשות משפט דומה, פשוט תהיו מינוס החוצה. אפשר להסתכל, על מינוס F ומינוס G, ולהסיק על ההתכנסות שלהן, באמצעות מבחן ההשוואה. בסדר, למשל, נניח הייתי בדוגמה הראשונה שרשמנו פה, ואני נמחק מזמן, הייתי רושם את האינטגרל הזה, מ-9 עד אינסוף, של מינוס 1. חלקי x בריבוע ועוד סינוס בריבוע x dx. ואז כאילו, מבחן ההשוואה לא עובד, כי מה לעשות? האינטגרל הזה, לא של פונקציה חיובית, אבל אין שום בעיה, בגלל שהיא שלילית, אנחנו ככה את המינוס, נשים אותה בחוץ. מה זה? מה הכוונה? אז שוב, ממי ששלילית... אתה יודע שעדיין בערך מוחלט קורה מה שאתה רוצה. לא בערך מוחלט, לא קשור. לא קשור, ממש לא. איך מוחלט זה בעייתי יותר. איך מוחלט הופך את כל המינוסים לפלוסים. פה יש לנו פונקציה שהיא כל הזמן מינוס. פונקציה כזאת, אני יכול לשים את המינוס בחוץ, ואז דבר על ההתכנסות בלעדיו. זה שאני מכפיל בקבוע, בפרט אם הקבוע הוא מינוס אחד, לא משנה את ההתכנסות. אם האינטגרל בלי המינוס מתבדר, גם אם המינוס מתבדר ולהפך. כך עובדת האריתמטיקה. הבעיה באמת, איפה המבחן באמת, וגם החבר שלו שהגבולים לא רלוונטיים, זה שהפונקציות מחליפות סימן. זה גם היה בעיות בטורים. הבעיה היא זה לא בטור מינוס אחד חלקי n בריבוע. הבעיה היא זה בטור מינוס אחד בחזקת n חלקי n בריבוע. ושם לא צריך דברים אחרים. שם צריך לייבניץ, דיריכלה, לא יודע כמה משפטים ראיתם או לא ראיתם על טורים כאלה, טורים כלליים, מה שנקרא. שם יש את המושג של התכנסות בהחלט. פה מה שאני מעיר, זה שאם הפונקציה היא לא חיובית, אלא להפך כל הזמן שלילית, לא מחליפת סימן פה פעם, פה כמו סינוס או משהו כזה, אז אין באמת בעיה, אפשר להוציא מינוס החוצה. בעיה מתחילה שהיא מחליפה סימן. טוב, אני עדיין שואל מסוים שנגיד, אתה רואה שהפונקציה הזאת, אם היית נמצא מרעייך שלו, אז היית רואה שהיא מתנהגת באותה צורה. כאילו באותה צורה כמו נגיד, במקרה הרגיל, ששתיהן נגיד חיוביות. ואז אחת שלילית, ואתה יודע שכאילו אם היית שם אותה בצורה מקבילה בעולם של הפונקציה השנייה, אז היית מתנהגת בהתאם לזה. שוב, לא יודע כמה הכוונה מראה מקבילה ועולם, אני אומר ככה, אם הפונקציה הזאת היא כל הזמן שלילית, ואתה מוציא שנייה את המינוס החוצה, אתה מקבל פונקציה שכל הזמן חיובית. ואתה יכול לעשות את זה, אתה מבחן. אם היא תתכנס, גם זאת עם המינוס תתכנס, כי זה רק כפל בקבוע, ואם היא נתבדר, כנראה. כן. הסיבה שהעסקת ש-G עולה, זה בגלל שהיא מתנהגת בהתאם לפונקציה מונוטונית? לא, G הקטנה... גדולה שווה 0, ואז המשפט שהיה רשום פה ורובו נמחק, חוץ מהשורה האחרונה שלו, אמר שאם הפונקציה הקטנה חיובית, או לפחות היא שלילית, הפונקציה הגדולה היא מונוטונית עולה. אם הפונקציה הקטנה, יעני הפונקציה שמתארת את הפונקציה... אם הפונקציה שבתוך האינטגרל היא שלילית, האינטגרל כפונקציה היא פונקציה עולה. זה המשפט שרשמנו. משפט כטענת עזר. כן, אחד, בתוך האחד אפליים. זה לאו דווקא, למה זה בהכרח? יכול להיות שהוא יהיה כאילו... ערכנו את זה. זה עבד. גם הראינו למה. כי כל שמתקדם בפונקציה, כל מה שאתם עושים זה שטח חיובי. כשהפונקציה קטנה תרד, מה אכפת לי? כל עוד היא מעל הציר, השטח שהיא ממשיכה לאגור הוא חיובי. שוב, וכל הדברים שרשמנו. לא הבנתי. כן, כי אתה הופך, אתה שם מינוס, ואז המינוס G גדול שווה במינוס F. ובגלל ש-G מתכנס, אז המינוס G מתכנס? כן, כי זה כפל בקבוע. אם G מתכנס, גם 3G יתכנס, נכון? גם מינוס 1 כפול G. כפל בקבוע, אתה חווה את האריתמטיקה. לא משנה התכנסות, לטוב ולרע. כן, אם תכפילו ב-0, משהו מתבדר, כנראה שהוא יתכנס. אבל חוץ מזה, כפל בקבוע, בטח קבוע שונה מ-0, לא עושה בעיות. זה שאלות נוספות, חברים. מהבית, לא אתם שאלתם שאלות, אני מקווה שאני שומע, אתם כל פעם אני מקווה את זה. אני שואל מסיבה בבית. טוב,
המבחן הבא, לא יודע אם דחוף לי להוכיח אותו, כי אמרנו פה את זה יפה עם כל מיני טענות עזר, אבל כמובן שנאמר אותו ונדגים, זה המבחן של ההשוואה הגבולי. במבחן ההשוואה הגבולי, אני אישית לא אוהב את המקרים שהגבול הוא אפס או אינסוף. אם שהגבול הוא בין אפס לאינסוף, ואז זה התכנסות של אם ורק אם, זה משהו כיפי ונחמד. והוכחה, אולי נעיר עליה עם הזמן יתיר. היא מדי דומה להוכחה הזאת, כך זה גם עבד בטורים. אז תהיינה, אז תמיד טוב תהיינה, F ו-G, גדולות שוות מ-0, שוב, אני לא רושם אינטגרביליות, ואיזשהו קטע, I, יכול להיות אינסופים, בעיה משמאל, בעיה מימין, כבר אני לא רושם ארבעה משפטים כל פעם, אני מסך את זה באופן כללי וגורף, בקטע I, בואו נסמן את הגבול של F חלקי G, בתור L, כמובן אפשר גם G חלקי F, לא משנה, כאשר ה-X שואף לנקודה הבעייתית, אם זה קטע עם אינסוף אז לאינסוף, קטע עם בעיה כזה בקצה אז לקצה וכיוצא בזה. אם L הזה נמצא בין אינסוף לבין אפס, אז האינטגרל של F מתכנס, אם ורק אם האינטגרל של G מתכנס. אפשר לקרוא לזה גם חברים אם רוצים, כן, אינטגרל עם חברים. שוב, גם פה צריך אי שלילי. ואני שב ואומר, עכשיו נסליח גם את מה קורה כשהגבול הוא אינסוף, מה קורה כאשר הוא אפס. פחות דוחף לי המקרים האלה, כי הם לא נותנים לתאים ורעקים הזה. שאנחנו כל כך כל כך אוהבים. למשל, בואו נתבונן. מה זה? כן, יש מקרים כאלה, אם אלו אינסוף, אז יש לי רק כיוון אחד, אם אלו שווה, אז יש כיוון השני, אבל זה נובע אוטומטי במבחן ההשוואה הרגיל, אם הגבול פה יוצא אינסוף, זה אומר ש-G יותר קטן מ-F, נכון? לכן הוא במכנה ומעיף אותו לאינסוף, אז G יותר קטן מ-F, גם אם יתכנס ומתבדל, ולהפך כשהגבול הוא אפס, האם ורק אם זה הנקודה המעניינת? למשל, בואו נעשה כמה דוגמאות. עכשיו דוגמה מקודם שהזכרנו, יאללה שיהיה. האינטגרל, מי? אתה שם אותם במשיף פשוט את ה... יכול לעשות דוגמה? עושה כמה דוגמאות, לא סתם. אם כתוב למשל, נקודה עם קו מתחת, מה יבוא אחרי זה? מה אתם אומרים? אתה עושה משהו שלא עולה עם זה. כן, נעשה כמה אמרתי. נכון, זה השוואה אותו גבולית, כמו מי אותה נראה. אני קורא לפעולה משווה גבולית, בסדר? משווה גבולית עם 9 עד אינסוף של 1 חלקי x בריבוע. אז אני עושה גבול, הנקודה בפה אינסוף, אז זה x שואף לאינסוף. 1 חלקי x בריבוע, חלקי 1 חלקי x בריבוע ועוד סינוס x, וכמו בטורים, לא משנה לי למעלה מלמטה, סימון שבא לכם, וזה גבולות שאנחנו יודעים לעשות, דברים שעשינו בקורס הקודם, גם לא כזה מסובך. x בריבוע ועוד סינוס x, חלקי x בריבוע, כל אחד שנעמק את זה בדרך המועדפת עליו, יש כאן 1 ועוד סינוס x חלקי x בריבוע, זה אפיסה כפול תסומה, לא יודע, כל אחד יקד איך שהוא קורא לו דבר הזה, ולכן זה הולך לאפס. כלומר, ה-L שלנו זה 1, זה מאוד נוח, כי זה מספר בין 0 ל-N סוף, ולכן זה מתכנס, אם רק אם זה מתכנס, וזה מתכנס. בבקשה, מה? מה הכוונת תוצאה? מתכנס למסוים. אז אמרתי, כמו בטורים, כמו שראינו בהרצאה הקודמת, יש בהחלט אינטגרלים שאתם יודעים לחשב למה הם מתכנסים. ועשינו דוגמאות כאלה בפעם הקודמת, יצאנו לן 2, פדר וכאלה. אבל הרבה אינטגרלים אנחנו לא יודעים למה הם מתכנסים, אלא רק להגיד האם הם מתכנסים, כן או לא. כלומר, אצלנו L זה 1, טוב, 1 זה בין 0 לאינסוף, אני חושב את זה בכל זאת. ולכן, לפי מבחן ההשוואה הגבולי,
מתמטיקה עכשיו, האינטגרל מ-9 עד לסוף שלנו, 9 עד לסוף, 1 חלקי x בריבוע וסינוס x dx מתכנס, אם ורק אם האינטגרל של 1 חלקי x בריבוע מתכנס, טוב, הוא אכן מתכנס, גם שלנו מתכנס. מתכנס, ולכן, מה אנחנו נמצא את המילה גם עד עכשיו? למרות שאתה נכון פה זה אם אז ולא, וגם, בסדר? 1 חלקי, x בריבוע ועוד סינוס x dx, מתכנס. שוב, בפועל, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל בדרך כלל השוואה גבולים מייתר את מבחן ההשוואה עצמו. מתמטית, קל להוכיח אותו עם השוואה רגיל, ככה גם עושים בטורים, אבל אחרי זה אם יש אותו, אפשר לעשות אותו כל הזמן. יכול להיות סתם ארוך יותר, אבל הוא יעבוד. ברגע שאנחנו משחקים משחקים כאלה של השוואה הגבולי, אז כל הגבולות הידועים במרכאות בקורס הקודם מנערים את אהבת מהבגדים, קמים מהקבר, סינוס x חלקי x ואחד אחד כל סינוס x חלקי x בריבוע ולנו של אחד ועוד x חלקי x, כל הגבולות האלה עכשיו בתיאוריה. יכולים לחכב פה, אני שם לעשות דוגמה נוספת. את האינטגרל הבעייתי הבא. 1 חלקי לנו של x ועוד 1. הבעיה היא באפס, כן? כי באפס המכנה מתאפס. אז אני חושב ל-x, ואז הבעיה היא ב-1. אז עשיתי ספוילר גדול, יש לנו גבול ידוע שמערב את החמוד הזה. אנחנו שם בצבע אחר. כן, אבל לא ידוע, שעשו לו פיתר גרוד פה, כן? זה לא מוכב מיוחד. כן, כאשר x שואף ל-0, הדבר הזה שואף ל-1, אין לי בעיה, מבחינתי, שתעשו לו פיתר כדי להסביר למה זה 1. מתמטית, אולי יש בזה טעם לפגם, לא יודע כמה זוכרים או לא זוכרים מהקורס הקודם, אבל עצם ההוכחה של איך גוזרים לן עוברת דרך הגבול הזה. כמו הגבול של סינוס x חלקי x. אם אתם עושים לסינוס x חלקי x, אתם עושים לו לפיתה, אתם קבלים 1, זה נראה כאילו מיידי, לגזור את הגבול, קוסינוס, שואף ל-1. אז הבעיה לגזור את הגבול הזה, כי עצם היכולת לגזור את סינוס, כשמוכיחים שהנגזרת של סינוס היא אכן קוסינוס, משתמשים בגבול הזה. של סינוס x חלקי x, זה כאילו זה טיעון מעט מעגלי, להגיד הגבול הוא 1, למה? כי אני גוזר את סינוס, איך אתה גוזר את סינוס? כי הגבול הוא 1. אז גם פה, איך אתה עושה לו פיתה, איך אתה גוזר את לנו? זה הגבול. למה זה הגבול? כי אני גוזר את לנו. אבל מה, מבחינתי זה לא המקום ולא הפלייס לריב על זה, זה כבר קורס. התקדמנו מאז מה שנקרא, אז אם בא לכם לעשות לו פיתה, להסביר למה הגבול הזה הוא אחד, אתם בהחלט יכולים. בכל מקרה לענייננו, זאת אומרת שאני, עם מי אני אשווה את האינטגרל שלי? עם האינטגרל של 1 חלקי x. זה באמת גבול כזה ידוע. אז נשווה גבולית עם האינטגרל מ-0 עד 1 של 1 חלקי x dx. ושוב, בואו גם יצא לפעם הגבול הוא אחד, אבל אתם יודעים, כל עוד הגבול הוא מספר בנטל לאסוף, גם יצא מיליון, אז זה סבבה. אז L, זה הגבול, אני שואף הפעם ל-0, זו הנקודה הבעייתית. פה זה לא כזה קריטי, אבל אם בא לכם לדייק, אפשר לדייק שאני שואף ל-0 מהפלוס, בגלל שאנחנו בקטע בין 0 ל-1, אני בא ל-0 מימין. הפונקציה שלי זה 1 חלקי x, חלקי 1 חלקי ln x ועוד 1, ושוב, מי שבא לו לשים דווקא את 1 חלקי x למטה ואת זאת היא למעלה, סבבה, זה לא משנה את המסקנה מהמשפט. הגבול אולי יוצא אחרת, כן, יצא לכם 2, תהפכו יצא לכם חצי. בכל מקרה, שניהם נמצאים בין 0 לאינסוף, זה עושה את העבודה. x חלקי x זה 1, ואותו משפט שרשמנו פה, אם רוצים להשקיע, בואו נרשום אותו גם כאן. 1 זה בין 0 לאינסוף, לכן, לפי מבחן ההשוואה הגבולי, זה מתכנס, אם ורק אם זה מתכנס, או אם בא לכם להגיד חברים, זה בסדר מבחינתי. יודעים שהאינטגרל של 1 חלקי x, וואלה, לא מתכנס, גם האינטגרל שלנו, אני לא יודע. אז
1 נמצא בין 0 לסוף, לכן אם מבחן ההשוואה הגבולי נגרר מ-0 עד 1 של 1 חלקי ln x ועוד 1 dx הוא מתכנס אם ורק אם האינטגרל של 1 חלקי x מתכנס לא, לא מתכנס זה אחד מהאינטגרלים הבסיסיים שלנו לא, כן? למה? אז זה האינטגרל אמרנו עד הפוך הוא קייך מכאן ומכאן 1 חלקי x מתבדר גם כששואפים לאינסוף, גם כששואפים לאפס כי ראינו את זה ביום הראשון הפונקציה הקדומה זה לן היא שואפת לאינסוף או למינוסוף גם כששואפים לאינסוף וגם כששואפים לאפס אז הוא מתבדר ולכן גם אינטגרל עם הלן הזה מתבדר אבל פה בניגוד לדוגמה הקודמת שאולי באמת זה היה obvious פה אני חושב שכדאי להשקיע ולומר, או לפחות אחרי שעושים להעיר, אנחנו לא יכולים סתם לעשות גבול. אנחנו צריכים את התנאי שיעבור, אם הפונקציה תהיינה אי שליליות, אז בתחום בין באמת 0 ל-1, x ועוד 1 זה לפחות 1, ולכן הלן הוא לפחות 0 והפונקציה היא שלילית. אפשר להשתמש במבחן. עכשיו, לפעמים זה לא כזה ברור, כן, לן, יש להם מקומות שהיא שלילית. פה, אתם יודעים, x בריבוע, כאילו, החל מ-9, בסדר. גם לא רושמים די ברור שזה חיובי, למרות שאפשר להתווכח. יש פה סינוס, מה הסינוס? אבל לן, אתם יודעים, אם הקטע היה, אני לא יודע, קטע מעט אחר, אם הפונקציה הייתה לן x, ולא לן x ועוד אחד. זה דווקא הייתה שלילית לאורך כל הקטע הזה. אז אם יש לכם לן, יש לכם סינוס, בלגנים, תוודאו שאשכרה פונקציה חיובית, או לפחות, שוב, היא שלילית, לפני שהם משתמשים במבחן. זה חלק מהתנאים. מה לעשות? כן. יהיה גבולות ידועים, כן. אז אמרתי בהרצאה הראשונה. אין איזשהו כלל ברור, כשמדובר בקורס שהמספר שלו הוא 2, כמה צריך לדעת הקורס שהמספר שלו הוא 1. יש לכם 3 קורסים כאלה הסמסטר, נכון? אז קשה לי להגיד מה קורה בכל קורס, בכל נושא, אפילו ברמה הזאת, כי זה באמת משתנה מעניין לעניין. מצד אחד ברור שאי אפשר לבוא דף חלק, מי שלא עשה אינפי 1 לא יכול להיות. כן, כל הזמן עושים דברים שחורים בקורס הקודם. מצד שני, לא כל מי שלא צריך לקבל 100 בקורס הקודם כדי ללמוד את הקורס הזה. איפה עובר קו האמצע, שזה תחום מאוד רחב, קשה לי לשים את זה. קשה, אין לי תשובה. גבולות ידועים, סינוס, לן, אי בחזקת, דברים שיהיו, אין ספק. פה ואולי כחבו בעוד מקומות בקורס, בעוד מהקורס הקודם. אנחנו נראה במשך הקורס לדבר על תורים של פונקציות, על סדרות של פונקציות, קצת רענון של סדרות, רענון של תורים. בסופו של דבר, שוב עברנו על כל הקורס הקודם. כן. הוכחנו את האורך עקומה, שמשהו באי שוויון במשפט של לגרנג', האורך הממוצע. מה לעשות, ככה זה עובד. אפשר להגיד תודה שלנו רק 2 כאלה ולא 4, פה אנחנו בתיקן. כן, שאלות נוספות? כן. כן, אחד אחד, ביחד גם, קצת עליו. אם יוצא משלמו לצוף, אז כמו ב... כן, כמו שאירו אז אמרתי, יש גם את המקרה של אינסוף, מקרה של אפס, וזה רק צד אחד ולא אם ורק אם. בגלל שאני חושב שהוא מיותר, כי במקרים האלה אפשר בפועל לעשות השוואה רגיל, אני לא טורח לציין אותו. אבל זה אותו דבר, כאילו, רגע. כן, כן. אני חייב יותר מזה, אם אתה רוצה להשתמש בזה, אני מרשה לך, גם אם לא אמרתי את זה. כן. כן, כי אני מכיר את הגבול הזה, בעדו. אני יודע שבסביבת אפס, לן x ועוד אחד מתנהג כמו במרכאות x. שמחלקים אותם זה בזה ומקבלים אחת. עכשיו, אני ידוע מהקורס הקודם, אבל אם לא, אז אני אעשה לו פיטל ואיזה שזה אחד. שבת לפס כי זה המקום בעייתי. כי זה הנקודה הבאתי. המשפט אומר, שבת הנקודה הבאתי. כל אינטגרל והנקודה שלי. עכשיו, ניסינו את זה ככה, אני לא לרשום את זה ארבע פעמים בנקודה. שאלות נוספות על זה, חברים?
טוב, באמת ששנה שעברה, אני מסתכל פה עכשיו מה עשיתי שנה שעברה, לעקוב אחרי הסדר פחות או יותר. לא הוכחתי את המשפט הזה, אבל אפשר להעיל איך מוכיחים אותו. אז נסביר, בוא נתחיל ונראה אם זה יוצא יפה מספיק לקרוא לזה הוכחה, או שזה נשאר בגדר הסבר. נסביר למה המשפט נכון. מכיוון ש-F חלקי G שואף ל-L, החל משלב מסוים, אני יכול לנסח את זה ככה באופן כללי כזה, כי לא יהיה שוב לחלק למקרים, מה אם זה אינסוף, מינוס אינסוף, וכיוצא בזה. החל משלב מסוים, ה-F חלקי G, אם הוא שואף ל-L, נמצא בין חצי L לנגיד 1.5 L. זה הגדרה של גבול, כן? אם בא לכם, האפסילון זה כאילו חצי L. אחד של חצי L מפה, חצי L מפה. כלומר, חצי LG קטן שווה מ-F שקטן שווה מ-1.5 LG. כן, שוב, יש לילי, אבל כן. לא, יש גבול כאילו, נקרב לנקודה הבעייתית. יכול להיות שחלק מהקטע G היא 0, אבל כשמתקרבים אלא הנקודה הבעייתית היא כבר לא 0, אפשר לחלק. גם כאילו בפועל, מה שמעניין זה לא קורה כשמתקרבים לנקודה הבעייתית. ועכשיו, שוב, בגלל שבאמת חצי L זה חיובי, אז מצד אחד, אם האינטגרל של F מתכנס, לפי ההשוואה הרגיל, גם החצי LG יתכנס. וחצי LG, עם כל הכבוד לחצי L זה קבוע, יכול להוציא אותו החוצה. כלומר, G יתכנס. מצד שני, זה שה-1.5 L כפול G גדול יותר, מכריח שאם G יתכנס, שני, אם האינטגרל של G יתכנס, אז גם תכפילו אותו ב-1.5 L שזה קבוע, לא ישנה את ההתכנסות שלו, ולכן, במבחן ההשוואה, גם האינטגרל של F יתכנס, זה כאילו משפט, אם ורק אם. אם בא לכם להעיר פה, כאילו, אני אמרתי, מסביר, לא מוכיח מדויק עד הסוף, אם כי זה פחות או יותר די כל ההוכחה. מה זה? לא, למה, המשפט הוא אם ורק אם, אני עושה את האם ורק אם. אם אתה יודע ש-F, אתה יכול להסיק על G, אתה יודע G, אתה יכול להסיק על F. מה שמעתי להגיד, שלא רשום מפורשות, זה להגיד, תשמע, L גדול מ-0, ולכן שתי הפונקציות משמאל ומימין, הן עדיין חיוביות, פחות שליליות. ואז אפשר להשתמש במבחן ההשוואה. ושוב, ניסחנו באופן כללי כדי להימנע מחלוקה לארבעה מקרים של אינסוף, מינוס אינסוף, קצה ימני ועתיק, קצה שמאלי ועתיק. זה נראה ככה גם בטורים. בסדר, אם היינו עושים לפי אחד, היינו מוכרים לפי זה על טורים, זה היה נראה בדיוק ככה. במקום L, F ו-G, אני רושם כאילו N ו-B. שוב, אמרת, יש לנו משפט מתמטי שממש מקשר בין התכנסות של טור להתכנסות של אינטגרל, הם שניהם במשפט הזה, ואמרנו, פחות או יותר אקסטרה מבחינתנו, ונציג אותו כשנאמר כל מה שנרצה לומר על האינטגרלים האלו, לא יודע אם זה יהיה ביום ראשון, או אפילו ביום רביעי, סליחה, חמישי, בעוד שבוע. אומר השוואה לעומת השוואה הגבולית. אם היינו במספרים, אז כנראה שהשוואה הרגיל היה הראשון, כי צריך אותו בשביל זה, כמו שאנחנו רואים עכשיו. זה חלק מהנתונים.
אלו שני המשפטים ש אמרנו רלוונטיים גם לסוג ראשון וגם לסוג שני. אמרנו שנו עוד מבחן דיריכלה שיודע לטפל רק מסוג ראשון, אבל הוא יודע לטפל כבר בפונקציות שהן לאו דווקא חיוביות, ולכן כשאנחנו מדברים עכשיו על פונקציות שלאו דווקא חיוביות, ושוב, עם שליליות אין לי בעיה, יש לי בעיה עם פעם פלוס פעם מינוס, כמו סינוס, כמו דברים כאלה, כמובן זה דוגמאות הקלאסיקה, יש הרבה פונקציות שחותכות עצירים כמה פעמים, אם ואז כבר בואו נתחיל לדבר על, שוב, כמו שעושים בטורים, התכנסות בהחלט, כן, כשמתחילים, דבר על טורים, שוב, לא יודע בדיוק מה אתם עשיתם, בדיוק עדיין עשה את זה, אבל כאילו מציגים את כל המבחנים, ואומרים, שמה, זה עובד לטור חיובי, אפילו, אפילו מנה ושורש, אומרים, תראה, זה נכון לחיובי, ואחרי זה אומרים, זה נכון גם להתכנסות בהחלט, ואז אומרים איתו, מה נעשה כשמדובר בטורים, שהם מחליפי סימן, שלאו דווקא חיוביים, אז יש לנו את המבחנים שמתאימים אליהם, שוב, לייבניץ, דריכלה, לא יודעת כמה ראיתם או לא ראיתם, יש מבחן שהיה גם אבל וכיוצא באלו, אבל יש גם את מה שנקרא התכנסות בהחלט. שזה לא מתמיר, זה לא טוב כמו אם ורק אם, אבל לפעמים זה תופס, שווה להסתכל על זה, בואו נרשום את זה ככה, התכנסות בהחלט, גם פה הרעיון מאוד דומה למה שאנחנו יודעים מטורים. שוב, זה לא כזה ברור, גם בטורים זה לא כזה ברור, צריך לשחק איזשהו משחק, כי אתה לא יודע שהפונקציה חיובית, אז אתה לא יכול להגיד, שמה, יש לך מוכן גדול יותר, זה עובד רק עם החיוביות. למה? אם יש לך חלק מסוים שהוא מתחת יצירתית, כל מה שיכול לקרות זה שאני אגדיל את הביטוי, אני לעולם לא אופטימי. אם אני רק מגדיל את הביטוי והגעתי למסקנה שאם הגדלתי, אפילו תגדיל הכי הרבה שיש, נגיד כל מה הייתה שלי, והגדלתי תמיד לחיובית, וזה עדיין מתכנס, אז ברור שאם אני לא שמת את הפרופלטי מתכנס. שוב, זה לא כזה ברור, כי יכול להיות שהמינוסים מה ההבדל בין זה לבין המוכל השוואה הראשון? המוכל השוואה הראשון... אז נראה, ההבדל הוא שהפונקציה בלי הערך המוחלט היא לאו דווקא חיובית. כן, אבל מי אמר שלא מתנה... אני אגיד את הפונקציה הזאת הגדולה, זה כל מן שלוש, וזאת הקטנה זה אחד חצי, אחד חצי, לא מתכנס. זה שמשהו גדול יותר ממך לא אומר שאתה מתכנס. אתה חייב להיות, לפחות לפי המבחן, חיובי, כדי שזה יעבור. זה גם נקודה שחזרה עצמה בטורים. המשפט של אם טור מתכנס בהחלט, כלומר טור הערכים מוחלטים מתכנס, אם טור עצמו מתכנס, הוא לא כזה מיידי, הוא לא יותר מכמה שורות, כן? אבל אי אפשר להגיד זה גדול יותר, כי הגדול יותר רלוונטי רק שהדברים הם חיוביים. ההגדרות הן אותן הגדרות, ההוכחה אותה הוכחה, אבל גם בטורים היא לא הייתה כזו מובנת מאליה. פה אנחנו אומרים את אופטהי, F, פונקציה, שוב, הכל אינטגרבילי, אני צריך לומר את זה, בקטע בין A ל-B, אנחנו, אני יודע שהבעיה היא ב-B, בסדר? או שזה אינסוף, או שזה נקודה בעייתית, אבל אני מכוון שאני אניח הפוך. אניח ש-B היא נקודה בעייתית, אנחנו אומרים שהאינטגרל מ-A עד B של F מתכנס בהחלט אם האינטגרל של הערך המוחלט מתכנס. זה באופן דומה לטורים, אם הערך המוחלט מתבדר אבל האינטגרל עצמו מתכנס, נקרא להתכנסות בתנאי. נאמר ש... האינטגרל ב-B של F מתכנס בתנאי. כדי לתת דוגמה למתכנס בתנאי שהיא יחסית פשוטה, צריך שזה להתחיל לריב בפונקציה ולחק את המקרים וזה, צריך את המשפט שאמרתי של בנכלה, שאותו לפי עכשיו שעון נראה ובכלל אתה נציג היום. אז לדוגמה יחסו בתנאי, תעזר בסבלנות עוד שלושה ימים, משהו כזה. וכן יכולים לתת דוגמה, יש לה דבר עכשיו לצפות המשפט, בסדר? לא יודע אם אסתיר לך אותו היום, אבל שיהיה. אולי, לא נוכח, אני רוצה לדיבים ואז להעיר משהו. פעם באה כבר נוכח, יש לי להזכיר מה שאתה מזכיר.
אם האינטגרל מ-A עד B של F מתכנס בהחלט, אז הוא מתכנס. כמו בטורים. הראשון זה הגדרה וזה המשפט. כן, כן, הראשון זה הגדרה. המשפט אומר שאם זה מתכנס, אז גם זה מתכנס. אין סיטואשון, אין מצב רביעי. יכול להיות ששניהם מתבדרים, יכול להיות שהמערכת מוכנה מתכנס ולכן גם הקטעה A בלי איך מוכנה מתכנס, יכול להיות שמתכנס אבל אם הוכנה מתבדר, אין לי את האופציה הרביעית. לא יכול להיות שהערכה מוכנה להתכנס והאינטגרל עצמו יתבדר. אמרנו, קודם כל, יש לנו פה את הסוג השני, שהוא קצת שונה מטורים. ואין לנו מבחן שנראה כבר ביום ראשון, אמרנו דרך לעשינו ספוילר, שיתאים עד הסוג הראשון, ולא לסוג השני. ואולי בתרגול יסבור אולי איך אפשר לעשות הצבא, להיקשר בין האינטגרל לסיפור אחר הבא. יש לנו רק שני מבחנים. איפה מנה, איפה שורש, איפה עיבוי, שום דבר. מה שיש, עובד. מה שיש, דומה. אבל, אמרנו, יש גם שוני, יש גם חוסרים, וכמו שאני אומר, כשנגיע לסוף הנושא, נעיר על משפט שמקשר בין טורים לאינטגרלים. אז תראו, סתם של הדוגמה, מה הפונקציה הטריגונומטרית המועדפת עליכם? טנגנס, אבל יש לה הרבה אי רציפות בעייתי. R-טנגנס היא לא טריגו. סינוס X סאב X בשלישית. לא, הם מסתכלים עליהם. יש קבוצה, לא פה, מכאן למינה, יש איתם שני שיעורים, גם ליניארית, גם בדידה, זה סמסטר רביעי מתחילו עכשיו, יש איתם 7 שעות בשבוע, אז כל מספר, כל שאלה, 8. זה המספר אהוב על כולם שם, הם החליטו פה אחד, אז כל הדוגמאות זה עם 8, תסתכל על הרקטור, 8. דוגמה לפרדיקט, אם x גדול מ-8, אז y גדול מ-8, כל מיני כאלה. סינוס x ל-x בשלישית. טוב, אנחנו רוצים להגיד, שמע, x בשלישית, נכון? איך זה שהיא מתכנס, אבל מה תוקע אותנו? הסינוס, כי בתחום הזה הוא עושה גלים כאלה, והוא פעם פלוס ופעם מינוס. אי אפשר להשתמש בהשוואה סלש ההשוואה הגבולית, כי היא לא חיובית. היא לא חיובית, אבל כמובן יש לי שלילית, אז אני מאיר את זה לעצמי. כי היא לא חיובית, מה יקרה לשים ערך מוחלט? ואני רושם את זה בקצרה, כי רוצה שוב להספיק עוד איזושהי הערה. את המשפט עצמו אני אמרתי לוקח פעם הבאה. נשים ערך מוחלט. נכון, ערך מוחלט של סינוס X, פתאום הוא כבר לא כזה מאיים. נשים נקודה. זה קטן שווה מזה, וכמובן זה גדול שווה 0, האינטגרל של X בשלישית. מתכנס. ולכן גם האינטגרל של הסינוס בערך מוחלט מתכנס. לפי מבחן ההשפעה. לפי המשפט הזה, אם האינטגרל של ערך המוחלט מתכנס, גם האינטגרל עצמו מתכנס. אבל זה רק אם אז, כן? ואז התורים שמתכנסים מתנאי, עשו לנו בעוד בקורס הקודם. הם לא מתכנסים בהחלט, אבל כן מתכנסים. ואז צריך לפתח את כל המבחנים שרלוונטיים לגביהם. תדעי את הלייבניץ ודירכלה, ושוב לא יודע כמה ראיתם או לא. פה היה לנו מבחן אחד כזה, דירכלה, בעבר כמובן להגדרה, שפה אולי בניגוד, בניגוד לתורים, ההגדרה יותר סבירה. כן, כאילו, חודים, אפילו חושבים זה כתכלס, כרגע, ברמת הידע הנוכחית שלנו בשלב הזה של הקורסים באינפי, חודים לחשב יותר אינטגרלים מאשר סכומים של תורים. חודים לחשב את כל האינטגרלים בעולם, והגשנו אלף פעם, אבל תורים יכולים רק שניים, רק עם טלסקופי ואת ההנדסי, בעוד שאינטגרל יכולים קצת יותר. אבל יש את האינטגרל לפי ההגדרה, מה שעשינו כמה דוגמאות, כמובן, אם לא היו תהיינה בתרגול.
ליפות. יש את מבחן דריכלה שנראה בהמשך, פחות אלה שני הכלים היחידים לדבר על פסוק בתנאים. עכשיו, מבחן דריכלה, אחת המשפט הזה, דוגמאות, תבונה, כל יבוא. כבר בפעם הבאה, אני רוצה עוד שני דברים לעשות היום, אז נוכל לסיים. קודם כל, לשאלות על הדוגמה שרשמנו פה. עכשיו, אני רוצה להעיר, אמרתי, כל השיעור מבחינתנו זה obvious, וגם עכשיו, לא נדרש יותר מדי, רק להערה בסוף השיעור, אבל יש פה, אם חושבים על זה, איזושהי נקודה שצריך, אם היינו מתמטיקאים למשל, הייתי מרחיב עליה יותר, פה מתמטיקאים. מהי הנקודה? לאורך כל ההרצאה הזאת, אמרתי, תשמעו, הפונקציות אינטגרביליות, בוא נזרום. אבל מתמטית זה היה בסדר, כן? כל הדברים שהצגנו שוב, הרצאה 4, תכונות האינטגרל. קחו פונקציה אינטגרבילית, תכפילו בקבוע. אינטגרבילית, כן? וכל מה שעשינו כאן הוא סבבה. פה כבר יש טענה לא כזו ברורה. כן, פה מה בעצם הטענה הזאת? כתנאי למה שרשום פה אומרת, שאם יש לך F, אתה יודע שאינטגרבילית, ואז אתה יכול לסך על המשפטים, אם תשים עליה ערך מוחלט, היא גם תהיה אינטגרבילית. כן, כאילו הערה, המשפט, כן, בבסיס המשפט או מאחורי הקלעים של המשפט, מאחורי הקלעים של המשפט, נמצאת הטענה הבאה, עם F אינטגרבילית, גם ערך מוחלט של F אינטגרבילית, עכשיו, אני א', לא מוכיח את זה. עכשיו, דבר על זה, זה משחק כזה קצת מסריח. שוב, הרי מה זה אינטגרבילי? זה רואה שהסכומים מתכנסים לאותו מקום, אבל צריך להסביר להם אם הסכומים של ה-F מתכנסים, גם הסכומים של ה-F המוחה מתכנסים. זה לא כזה מסובך, אבל צריך להחלק את F לפלוס ומינוס. בכל מקרה נעשה את זה במשפט עצמו ביום ראשון. זה כל מה שאתה אומר. תקף את זה, אני משאיר את זה לעצמי, מה זה? כשאני אומר F אינטגרבילי, כל מה שאתה אומר, שסכומים מתכנסים לאותו מקום. כן, אתה אומר את זה בטון, כאילו זה משהו לא מובן מאליו, זה משהו קשה מאוד. זה מאוד מסובך, אנחנו רוצים להימנע מזה ככל האפשר, אנחנו נמנעים מזה. ואיך אני נמנע מזה? כשאני צריך להוכיח, אני אומר לא מוכיח. לא, אז מה אנחנו רוצים להגיד על משהו שהוא אינטגרבילי? אם אתה רוצים את מה שאתה אומר. שאלה בשיעורי בית. אז מה, מה שלנו שלושה, אמרנו, הצלחנו בהרצאה 4, 3 משפטים. פונקציות רציפות הן אינטגרביליות, לכן גם יותר נתון פונקציה גזירה. גזירה גורר רציפה גורר אינטגרבילית. אמרנו פונקציות עם מספר סופי של אי רציפות, חסומות זה הבנקר ברכב, אם זה לא חסומה זה אמרנו לא אמיתי. והערנו בעל פה, אמרנו, שמה, היא מונוטונית, אפשר לדבר על אינטגרביליות, מה קורה אם יש מספר כזה בין מניעה של אי רציפות, אבל זה לא רשמתי לבוא, זה הערתי בעל פה, אמרתי, מספיק לכם לדעת, שמספר סופי של אי רציפות, הופך אותה לאינטגרביליות. כולל, העובדה שהיא חסומה. יש את ההגדרה היבשה, ובהרצאה או שתיים או שלוש, הדגמנו, עשינו פונקציה קבועה, עשינו פונקציה דרך לה, ראינו שלא זה, אנחנו מבינים שמשתדים, למה זה ככל הניתן. רגע, רק שאני רציתי להעיר, אז זה כן משהו שאני ארשום, שווה להעיר שההפך לא נכון. אבל זה כן ירשום, ההפך לא נכון, אם F בערך מוחלט אינטגרבילית, F לא בהכרח כזו. פשוט, דוגמה היחידה שהייתה לנו ביד לפונקציה של אינטגרבילית זה פונקציה דיריכלה, אז בואו נעשה אותה, Fx תהיה פונקציה דיריכלה, נגיד 1 ברציונליים ומינוס 1 לא, לוקח מולד זה אחד, פונקציה קבועה, מה שכחנו שפונקציה קבועה לפי הספר, לפי ההגדרה של רימן היא אינטגרבילית, ודרכלה הראינו לפי הספר שהיא איננה כזו. אז שוב, אני לא מוכיח את המשפט עצמו על מ-F לערך מוחלט, זה ממש כזה קצת משחק מגעיל עם מתי היא פלוס, מתי היא מינוס, משחק שנשחק ביום ראשון שנוכיח את זה, אבל כן שווה להעיר, אם כבר רשמנו וזה לסיום, שההפך איננו נכון. שאלות לסיום, חברים. יש לי מישהו מהבית שאלות, לא יודע אם שאלתם ולא שמעתי, זאת אומרת, אני חושש מזה, מיקרופון פה לא משהו. כן, אני אמור לשמוע אותם, כן. זה לא כזה חזק, אבל אני אמור לשמוע. טוב, אני אמין שהם בסדר. טוב, אנשי הבית, שמורה, צריכים תהיו לי בריאים, הכל איך קשורה, אז ניפגש גם ביום ראשון.